שני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. Дорогая Милочка, дорогая сестричка, мы поздравляем тебя с днем рождения. Мы желаем тебе много здоровья, счастья, чтобы ты была спокойна, довольна, чтобы у твоих детей всегда было все очень хорошо и, конечно же, у внуков. Мы в этот раз не могли быть вместе. На следующий раз, когда будут другие мероприятия, мы надеемся, что мы сможем опять приехать, участвовать в этих мероприятиях. Милочка, я желаю тебе от всего сердца, чтобы у тебя было здоровье, чтобы ты была спокойна, довольна. И живи, пользуйся каждым днем. Радуйся каждому дню, несмотря на то, что происходит. Все очень хорошо, и все будет хорошо. Мы целуем тебя, обнимаем, всегда твоя. קיקי, האמא הכי טובה בעולם, מאחלת לכם הולדת שמח, ויותר מזה עשור מדהים, מלא בהפתעות, מלא בבשורות טובות ומשמחות, מלא בכיף, שיהיה לך המון המון נחת מכולנו, תהני בכל מה שאת עושה, תשמחי, קחי הכל בשמחה ובקלות, אוהבים אותך וזכיתי שאת אמא שלי. אנחנו רוצות לאחל לך שפע של בריאות, הגוף והנפש, אהבה, אושר, שמחה, כיף. ושתמשיכו לטייל, ליהנות, לעשות מלא חוויות, לטייל כמו בני 20, לעשות הרבה מסאז'ים, להתפנק, כמו שאתם יודעים. אוהבות אותך. למילה, מזל טוב למולדת 80 שלך. מאחל לך עוד הרבה שנים של טיולים וחוויות, גם בארץ, גם בחול, גם עם המשפחה וגם עם יאשה. שיהיה לך מלא מזל טוב ולעוד הרבה שנים. אוהב אותך, ביי. מה קורה? סבתא, המון מזל טוב. לרגל יום הולדתך 80. מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אוהב מלא. וזהו, יום הולדת שמח. סבתא, המון מזל טוב ליום הולדתך, אני אוהבת אותך המון, מאחלת לך את כל הטוב שיש בעולם, שתהיה לך שנה טובה ונסיבות. לסבתוש, המון מזל טוב ליום הולדתך, אני מאחלת לך המון בריאות ואושר, שתמיד תהיי מוקפת באנשים שרק עושים לך טוב ורק משמחים אותך, שתהיה לך את ההומלדת הכי טובה ושמחה שיכולה להיות, שתהני ממנה, ושיהיה לנו עוד הרבה שנים של חגיגות ביחד. ותודה על כל מה שאת עושה עבורנו ועל כל מה שאת עושה בשבילנו, ואני אוהבת אותך הכי בעולם. המון מזל טוב. מילצ'קה יקרה, מזל טוב, את עוד צוציקית, סך הכל 240, הרבה נחת ממני, מחברים, מילדים ונכדים, שיהיה לך תמיד מצב רוח טוב, נשיקות. מילה יקרה, מזל טוב, המון המון אהבה מאיתנו. הבאת הרבה אור אל החיים שלנו, הבאת המון שמחה, הבאת המון ברכה. תודה שאת שומרת ככה על אבא ועל המשפחה. תודה על המנהיגות המדהימה שלך. תודה על כל החום והאהבה שאת נותנת לנו כל הזמן. מאחל לך, עבר 2/3, יש לנו עוד שליש, השליש הכי טוב, עד 120. מכולנו.
מילה יקרה, המון מזל טוב. כמה אנחנו מאושרים שאת חלק מהמשפחה שלנו. תודה על מי ומה שאת בשביל כל אחד מאיתנו. תמיד מפנקת ודואגת ואכפתית ומדהימה. מאחלים לך רק טוב ביום הולדת שמח. אוהבים אותך מאוד. מילה, אנחנו אוהבים אותך מאוד. מזל טוב. היא כל כך יפה, זה צובט בלב שלך, אך מילочка, היקרה שלי, אחותי, חברה, אני מאחלת לך הכי טוב בעולם, שתהיה בריאה ומאושרת ותמיד טובה כרגיל, ושיהיה לך נחת מילדים ונכדים הנהדרים שלך וגם החברים עד 120. בריאות ואושר. Милочка, привет. חברה ותיקה שלי. את מחליפה את הקידומת, וזה יפה מאוד. ואני מאחלת לך בריאות טובה, נחת, שמחה בחיים, ושיהיה לך גם כן, אני חושבת, הרבה נחת מהמשפחה מהממת שלך. ואני מאחלת לך ולי שאנחנו עוד ניפגש עוד הרבה שנים ונחגוג יומי הולדת, ושיהיה לנו כיף. ואני מאחלת לך מזל טוב עם אהבה ממני ומאוסקר. חברתי מילה האהובה והמקסימה, אני מאחלת לך ליום הולדתך הרבה בריאות, נחת מילדייך ונכדייך, ולעצמי אני מאחלת להיות איתך לאורך שנים, ושנוכל לבלות ביחד ולהמשיך לעשות כיף ביחד, וכיף לנו ביחד. ממני וגם מאברהם הרבה נשיקות וחיבוקים, ואת כל היתר זה יבוא בהמשך, כי אי אפשר להגיד פה את הכל, זמן קצר. אז אוהבת אותך. היי מילה, מזל טוב לך יום הולדת, בריאות, אושר, ורק טוב מה שתרצי. מכירות כבר הרבה שנים, את אימא שלי ומרים היא אחות שלנו, שיהיה לנו רק טוב לכולנו. אמן. She